שאלה מספר 15, שאלת גיאומטריה. אסנת הרכיבה מרובה שצלעותיו הן הקטעים שבסרטוט. 3, 3, 5 ו-5. בעצם יש לי זוג צלעות שוות, שני זוגות של צלעות שוות. איזה מהטענות הבאות נכונה בהכרח לגבי מרובה זה? אז בעצם מה שאני צריך לפני שאני מתחיל לפתור את זה, זה לחשוב בכלל איזה מרובעים אני יכול להרכיב מ... שני זוגות של צלעות שוות. אז הראשון שמתבקש זה מקבילית, נכון? כי יש במקבילית, זה זוג צלעות שוות ומקבילות. אז זה אופציה אחת. השני שאני יכול זה מהצד השני של הסרטוט, אם אתם זוכרים, של שושלת המרובעים, זה דלתון. דלתון בעצם מורכב, אני אצייר את זה אפילו כדי למי שקצת יותר קשה לו מרחבית, אז 3, 3, 5, 5 זה מקבילית. דלתון הוא בעצם מורכב משני משולשים שווי שוקיים, ולכן אני יכול ממש לעשות את זה. משולש 1 בעצם ומשולש שני, 3, 3, 5, 5. ואחרון חביב זה בעצם מלבן. מלבן גם כן... כל מקבילית, כל מלבן הוא גם מקבילית, ואני יכול לבנות את הדבר הזה, 3, 3, 5, 5. עכשיו, אחרי שהבנתי שבעצם בעזרת הקווים האלה, אלו שלוש הצורות שאני יכול ליצור, אז כל מה שנותר לי לעשות זה בעצם לפסול תכונות שהן לא בהכרח של הצורות האלה. או, כן. אז איזה מהטענות הבאות נכונה בהכרח? אני רוצה מה כן נכון בהכרח. אז יש בו זוג אחד, יש פה לפחות זוג אחד של זוויות שוות. בוא נראה, בדלתון זאת וזאת שוות, במקבילית, אני אצייר את זה יותר ברור, זאת וזאת שוות תמיד, במקבילית זאת וזאת שוות, או זאת וזאת שוות, שני זוגות, ובמלבן כולן שוות. ולכן המשפט הזה בהכרח נכון. אז תשובה אחת היא התשובה הנכונה. בואו נראה למה כל האחרים לא נכונים לטובת התרגול. יש בו לפחות זוג אחד של צלעות מקבילות. אז זה נכון לגבי מקבילית ולגבי מלבן. לגבי דלתון זה ממש לא נכון. הצלעות שלו ממש לא בהכרח מקבילות, ולכן תשובה שתיים נפסלת. יש בו בדיוק שתי זוויות חדות, במלבן כל הזוויות ישרות, ולכן זה לא נכון. לגבי מקבילית ודלתון זה כן נכון, דרך אגב. וארבע, הלחצונים שלו מאונחים זה לזה. היחיד שתופס בו המשפט הזה זה דלתון, שהלחצונים שלו מאונחים זה לזה. מקבילית ומלבן, יש כל מיני משפטים על הלחצונים שלהם, הם חוצים זה את זה, במלבן הם גם שווים זה לזה, אבל הם לא מאונחים זה לזה, ולכן הטענה היחידה שנכונה לגבי שלוש הצורות האלה היא טענה מספר אחד. זוג אחד של זוויות שוות.